ברוכים הבאים לעוד פגישה של סיפור 555 בנושא קיימות. אני פרופסור נוגה קרונפלד שור והזמנתי את גלית כהן לדבר איתה על קיימות. אז גלית, קודם כל אני ממש שמחה לפגוש אותך. היו תקופות שנפגשנו ממש באופן יומיומי, אבל בזמן האחרון יוצא לנו פחות, אז אני שמחה על ההזדמנות. ואני אשמח שתציגי את עצמך. קודם כל, תודה רבה. אני ממש ממש שמחתי לקבל ממך את ההזמנה הזאת, ולא הכרתי את הפרויקט הזה, אז גם להכיר את הפרויקט הזה. אז אני אתחיל ממה שאני עושה היום. היום אני מנהלת את הפעילות בישראל של קרן האקלים. זו קרן חדשה, Jewish Climate Trust, שמטרתה לשפר את הביצועים בנושא האקלים של מדינת ישראל והקהילות היהודיות, ומכאן גם להשפיע על כל העולם להתמודדות עם משבר האקלים. וזה ממש ממש תפקיד חדש שהתחלתי בחודש האחרון. לפני כן הייתי שנתיים במכון למחקרי ביטחון לאומי, והובלתי שם את התוכנית של ביטחון לאומי ואקלים. ולפני כן שנים רבות במשרד להגנת הסביבה, 23 שנים, שממש התחלתי ממש ממש מלמטה, והתקדמתי לאורך השנים, בהן הייתי 11 שנים סמנכ"לית במשרד, בממשלה הקודמת מוניתי להיות מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה, ושמחתי על כל הדרך. כן. אה, איך הגעת לעסוק בסביבה? זה משהו שעניין אותך תמיד, או נתקלת בו רק באוניברסיטה? האמת שתמיד זה עניין אותי, מתלמידה נגיד במגמה לביולוגיה, שהנושא של המדע ידעתי שזה מה שמעניין אותי, והנושאים המדעיים בכלל מעניינים אותי. האמת שהייתי בטוחה שאני ככה אמצא את עצמי במעבדות, וזה היה החלום שלי כשהגעתי לאוניברסיטה. למדתי מדעי כדור הארץ, אבל אחרי שעשיתי את התואר הראשון במדעים, בגבעת רם בירושלים, אז הבנתי שדווקא מעניין אותי יותר גם לעסוק עם אנשים, ואז את התואר שני שלי בחרתי לעשות בגיאוגרפיה, בתכנון וניהול מדיניות סביבה, ומשם הדרך הייתה מאוד קצרה למשרד להגנת הסביבה ובכלל, אבל זה לא שהגעתי לזה בטעות, זה דברים שתמיד היו שם. כן. אז זה נורא מעניין, כי זה משהו שאולי מאפיין הרבה אנשים שעוסקים בסביבה, שזה משהו שטבוע בהם מההתחלה, שזה מה שהם רוצים לעשות, ולא שהגיעו אליו במקרה. התחלת לעבוד בתור סטודנטית במשרד, נכון? אני זוכרת נכון, נכון? נכון, נכון, הגעתי ממש כסטודנטית, ונכנסתי לעבוד באשכול מדיניות, וזה אפילו עוד לא היה אשכול, זה היה אגף תכנון, ובעיקר עסק בנושאים של תכנון סטטוטורי, והייתי העוזרת המקצועית של מי שהייתה אז ראש האגף הבכיר, לאחר מכן סמנכ"לית, מי שהייתה ממקימות בעצם המשרד להגנת הסביבה, ולרי ברכטיה, וזה היה לי ממש כבוד גדול ועונג ממש לעבוד איתה וללמוד ממנה כל כך הרבה, ולשמוע בעצם את הסיפור של הקמת השירות לאיכות הסביבה במשרד ראש הממשלה אי שם בתחילת שנות ה-70, ולראות את כל הדרך שבעצם המשרד עשה, שהנושא עשה, התפתחות של המדיניות הסביבתית בעולם. אז הייתה לי ממש הזדמנות ככה ללוות את כל התהליך הזה לאורך הרבה שנים, ומסטודנטית לאחר מכן התקדמתי. כן, זה מדהים לגדול ככה במסגרת, אני מרגישה קצת באוניברסיטה קצת, של להתחיל מסטודנט ולהגיע באמת לדרגים הגבוהים באוניברסיטה, וזה מדהים שאת עשית את זה במשרד. יש לך איזה... בממשלה. שאת עשית את זה בממשלה בכלל, נכון, כן. ואני זוכרת שכשאני סיימתי את התואר הראשון, אז יוסי שריד היה שר להגנת הסביבה, לא קראו לזה אז ככה, אבל הוא בא ושאלו אותו מה הוא עושה, והוא אמר, אני שר הזבל. אז המשרד עוסק הרבה יותר מאשר בזבל, ואני אשמח שתרחיבי קצת על במה התעסקת, ואם יש לך איזה פרויקט שהיית רוצה לשתף. כן, אז קודם כל באמת המשרד עוסק במגוון רחב מאוד של דברים. אני עסקתי בהיבטים גם של תכנון סטטוטורי וגם תכנון אסטרטגי וגם יחסים בינלאומיים ובכלל פעילות בינלאומית של ישראל בכל תחומי הסביבה ועוד כל מיני סוגיות. ואני חושבת שמה שיפה בממשלה זה ההזדמנות שזה נותן. אם לוקחת רק דוגמה, אמרת לי, תני דוגמה אחת, לוקחת את הנושא של הבנייה הירוקה. כשאנחנו התחלנו לעסוק בנושאים של בנייה ירוקה, לא היה שום דבר, לא היה שוק, לא היו אדריכלים כמעט בכלל.
ולקחנו על עצמנו יחד עם ארגוני חברה אזרחית ויחד עם כמה גורמים מקצועיים, והחלטנו שזה מה שאנחנו עושים, כי זה עושה צדק, כי זה עושה צדק סביבתי, כי זה נכון, כי זה חיסכון במשאבים מכל הכיוונים. והיום כשאנחנו מסתכלים על בנייה ירוקה, אנחנו רואים איזה שוק ענק, אלפי אדריכלים, תקציבים מאוד מאוד גדולים, רגולציה שמחייבת תקן של בנייה ירוקה בכל בנייה חדשה למדינת ישראל. אז אפשר לראות באמת, זה לעבוד בממשלה, זה היכולת לעשות מהלכים מאוד מאוד גדולים, מאוד משמעותיים. זה נכון, זה לוקח הרבה זמן, אבל זה גם היופי. זאת אומרת, בממשלה ברגע שאתה מצליחה לעשות משהו, אז זה מאוד מאוד גדול. זה מדהים, באמת. אה, טוב, אז סיימנו את ה5 דקות הראשונות, ועכשיו נמשיך וניכנס קצת יותר לעומק. מהניסיון שלי, כשהגעתי למשרד, אז הרגשתי כאילו אני בדיוק היום סיפרתי שנכנסתי בדיוק כשהיה זפת בסערה, וישר בבלגן גדול ומהר והמון דברים על השולחן, וצריך לענות לזה וללמוד את זה ולראות מה עושים ולהוציא קולות קוראים, וכאילו מהר מאוד נסחפתי לשוטף. והיה לי קושי כאילו לעצור ולהגיד רגע, עוצרים ואני רוצה לחשוב מה אני רוצה לעשות. אז מעניין אותי, את היית באמת בתפקידים מאוד בכירים במשרד וגם עם עומס מאוד מאוד גדול, אז איך עוצרים וחושבים גם אסטרטגית, שזה הדבר שאת בעצם מובילה וטובה בו? אז אני מאוד מאמינה באיך את עורכת את השולחן שלך, ואיך את מארגנת את סביבת העבודה, כך שמחייב אותך לעשות גם את הדברים החשובים, ולא רק את הדברים הדחופים שכל הזמן נכנסים לתוך השולחן. וכאשר, עוד ממש ממש בתחילת העבודה שלי במשרד, אחד היוזמות שלי היה להקים את האגף למדיניות סביבתית. לא היה כזה. ואני חשבתי שחייב להיות מקום שהוא לא צריך לתת את תשובות מהר מאוד, ושהוא חייב לעשות את הרגולציה, כי יש לוחות זמנים, רוב המשרד הזה הוא משרד של רגולציה. ואת לא יכולה לבוא ולהגיד, רגע, טוב, אני לא אתן לכם למפעל עכשיו את האישורים, נחכה, או כל מיני כאלה דברים, או אני צריך להגיע למוסד התכנון, רגע, תנו לי ללמוד, תנו לי לחשוב, אין דבר כזה. יש לוחות זמנים, חייבים לתקתק, כי את לא יכולה לעצור את המשק מלעבוד, ומאידך את לא רוצה לא להיות רלוונטית. ולכן, את חייבת לעבוד, ובאמת זה כמעט עיקר פעילותו של המשרד להגנת הסביבה. ולכן אני חשבתי שחייבים לפתח ולהקים מקום שהוא עוצר רגע וחושב. הוא לא חייב לתת כל שני וחמישי איזה שהן תשובות למשהו, הוא לא חייב לתת מענה רגולטורי, הוא יכול רגע לעצור ולחשוב. וככה הקמתי את האגף למדיניות סביבתית, לאחר מכן גם הגדלנו אותו ופיתחנו אותו להרבה הרבה יותר מזה, והוא עסק בסוגיות הרבה יותר רחבות. אבל כדי להיות מסוגלת לעצור רגע ולחשוב, את צריכה לאפשר את זה בתוך המבנה הארגוני שלך. אז זה מחייב אותך. עכשיו, יש גם צוות של אנשים שזה כל תפקידם. וכל הזמן שהיו באים אליי, אומרים לי, אבל עכשיו צריך לעשות קיצוצים, ובואו נעשה רגע, ונעשה מבנה ארגוני אחר וכולי. אמרתי עליהם, לא משנה מה עושים, חייבים להשאיר צוות חושב. צוות שהוא יכול לעשות את החשיבה המעמיקה הזאת, והוא לא עוסק רק ביום-יום. ולכן אני חושבת, זה הדבר אולי הכי חשוב שצריך לרגע לזכור ולעשות. כמנהלת, אני חושבת שבסוף, כאילו, בשלב מסוים מצאתי לעצמי את האיזון, איך אני יכולה גם לתת את הזמן ואת העומק לדברים שנדרשים ביום-יום, ויחד עם זה לאפשר כל הזמן את הסיפור הזה של החשיבה, ואיפה זה נכנס. חייבים לאפשר את זה, אחרת החדשנות, פריצות הדרך, הם לא באים מהתגלגלות יומיומית. הם לא באים משם. הדברים האלה מגיעים. עכשיו, אני חושבת שגם בגלל שהייתה לי את ההזדמנות לעבוד הרבה עם גורמים בינלאומיים, ונאלצתי לשבת בחדרים, זאת אומרת, אני נוסעת ל-OECD, יושבת 3 ימים, מ9 בבוקר עד 7 בערב, זהו, אני לא עושה משהו אחר. אז אני נאלצת לשבת ולחשוב, ולהקשיב, ולהקשיב זה להקשיב לכל העולם המפותח.
אז זה כבר לא גם מה שהיינו רגילים לפני כן, וכל מיני כאלה דברים, ואז רגע, כל הזמן המתח הוא, אמרו משהו על ישראל, לא אמרו משהו על זה, אני אגיב, אני לא אגיב. לא, את מגיעה לאזור נוח הרבה יותר ב-OECD, זה לא סיפור פוליטי, ואת יכולה פשוט לשבת ולחשוב. ואז היו עולים לי כל הרעיונות וכל הדברים, כל הזמן אני אומרת שכל הרעיונות החדשניים ביותר, הדברים הטובים ביותר שעשיתי, לאורך ממש הקריירה, זה הרבה פעמים נולד מזה שישבתי ב-OECD, שמעתי כל מיני דברים, עשיתי את ההתאמה המקומית, נגיד הישראלית, ובאתי עם הדברים האלה, ויצאו מהם דברים מאוד מאוד יפים, מהתוכנית הלאומית לצמיחה ירוקה, ועד מלא מלא דברים. כן, זה מעניין, כי גם בכנסים המדעיים, אני תמיד אומרת, אני נוסעת לכנס, הרבה מההרצאות הן לא בדיוק הרצאות שמעניינות אותי, אבל אם אני יוצאת מכנס עם רעיון אחד טוב, וזה שזה בעצם מאפשר לי לשבת ולחשוב, זה מבחינתי שווה את הנסיעה, גם אם לא הקשבתי ממש לכל ההרצאות שהיו שם. אבל אני אגיד, בסוף את מה-OECD חוזרת לישראל עם רעיונות מעניינים, חדשניים, גדולים, ובסוף אנחנו נתקלים בפוליטיקה שצריך, שנורא קשה לקדם שם דברים שהם בחשיבה לטווח יותר ארוך, הרבה פעמים דברים שהם לטובת הציבור ולא דווקא לטובת הכלכלה בלבד. וגם שם אני חושבת שאת עשית עבודה נהדרת, ונשמח לשמוע איך עשית את זה, כי אני נכשלתי בכמה מקומות כאלה. אז אני רוצה רגע לחזור אני קוראת לה רבתי, ולרי ברכיה, שלימדה אותי, שהיא אמרה לי, גלית, בכל ממשל שמגיע, יש הזדמנות, את רק צריכה לזהות אותו. עכשיו, אנחנו כמובן ראינו את עצמנו כמי שאמורות לשרת לאורך כל הדרך את האינטרס הסביבתי הציבורי. כל הדרך. וכל עוד אני מצליחה לשכנע שרה, שר, לא משנה מי שמגיע, לעשות משהו בכיוון הזה, זה מה שחשוב. וזה יכול להיות כל פעם בסוגיה אחרת, וזה בסדר, וזה לגיטימי. מגיעה השרה, אומרת, אלה סדרי העדיפויות שלי, בסדר, בואי תמצאי פה, בתוך הסדרי העדיפויות שלה, איך את מקדמת את המדיניות הסביבתית לטובת הציבור הרחב. אז להגיד לך שכל הזמן יהיו הצלחות, בטח שלא, להגיד שכל הזמן הם ראו לנגד עיניהם את האינטרס הסביבתי הציבורי כמו שאני רואה, בוודאי שלא, אבל לפחות מה שעשיתי לאורך השנים זה שניסיתי להתחבר לאינטרס שלהם, לאינטרס גם הקצר טווח שלהם, ודברים שהם יותר ארוכי טווח, אז זה לא חייב להיות באיזושהי עצימות מאוד גבוהה. יש גם דברים שאפשר לעשות אותם מתחת לפני השטח, בעצימות יותר נמוכה, ולחכות להזדמנות שלהם. ובדברים שצריך לתת אותם בעצימות גבוהה, לשרה שנכנסה, ולהגיד, אוקיי, אלה הדברים שמעניינים אותה, בואו ניתן על זה את כל המאמץ כדי להשיג תוצאות, בואו נעשה את זה. ואני יכולה להגיד לאורך ההיסטוריה, באמת, אני עברתי לפחות 20 שרים, ו-23 שנים במשרד להגנת הסביבה יש אני הרבה מתגאה יותר מהיר, בשלום. כן? אז עברתי כל כך הרבה שרים, ואני באמת, עם כל אחד שהגיע, הצלחתי רגע להבין מה מעניין אותו, מה מעניין אותה, ולנסות להביא דברים שהם יכולים להתחבר גם לאינטרסים שלה, וגם לאינטרסים של המשרד, הסביבתיים של המשרד, ואז גם היא יוצאת גדולה עם הדבר הזה, וגם אנחנו כציבור, כמובן משרתי ציבור, יוצאים נשכרים בדבר הזה. חשוב לי משהו אחד לומר, כששואלים אותי כאילו בעבודה עם שרים וכולי, אני אומרת, הדבר הכי חשוב עם שר, שרה, זה שהם מגיעים עם הכוח הפוליטי שלהם. כי מה נכון לעשות, הרבה, את יודעת, יש משרד שלם, מכיוון שיש מאות עובדים, יודעים מה נכון לעשות. אם מוכנים עם דברים של ממש טיוטות של חקיקה או כאלה דברים, אז זה עוד יותר טוב. אבל מה נכון זה ברור. הבעיה היא האם יש את היכולת, הרצון הפוליטי לעשות את ההחלטות, להוביל את ההחלטות. ופה זה הרבה פעמים מקומות שבהם צריך לדחוף, צריך לעזור וכולי, וגם להזכיר כאן את התפקיד של ארגוני החברה האזרחית, שזה סופר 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 חשוב. זה שיש לנו ארגוני חברה אזרחית פעילים, יש שנים שיותר ויש שנים שפחות כמובן, אבל שהם פעילים, שהם חזקים, שהם תומכים, ולפעמים גם מבקרים את המשרד, וזה בסדר גמור,
אני חושבת שזה כוח אדיר עבור המשרד, שלהרבה משרדי הממשלה אין אותו. אין להם. למשרד הפנים, מי בעד משרד הפנים, אוקיי? או משרדים אחרים. אבל במשרד להגנת הסביבה, בגלל שזו סוגיה באמת ערכית, ציבורית, עם המון מקום של צדק. תראה, המונח של הצדק בטח חוזר אצלי הרבה פעמים, כי גם זה מה שמניע אותי, כן? לעשות דברים נכונים, ונכונים בשביל כל הציבור, ולא בשביל קבוצות אינטרסים וכולי. וברגע ששר מגיע עם הנכונות הזאת, והיכולת והכוח הפוליטי, שמיים הם הגבול. כן. אני חושבת שמהדברים שאת אומרת ומאיך את מתבטאת אפשר לראות בצורה מאוד ברורה עוד תכונה שלך, וזה שאת מלאת אופטימית כל הזמן ומלאת אנרגיה, כאילו גם והמאבקים הסביבתיים הם תמיד יש בהם משהו מתסכל, כי זה אף פעם לא ניצחון שהוא יישאר לעולם, זה לא שתמיד יש עוד איום ועוד איום ועוד איום, וגם יש הרבה כישלונות. ולפעמים זה ממש מדכדך. כשאת חושבת שאת רואה משהו ויודעת מה נכון לעשות וכולם סביבך מתעלמים מהדבר הזה. אז גם זה, אני אשמח לשמוע איך את מצליחה לשמור על אופטימיות ועל אנרגיה כזאת וכל הזמן להמשיך ולדחוף את הדברים האלה. קודם כל אני מאמינה בטוב. אני מאמינה בטוב, אני חושבת שבסופו של דבר אנשים רוצים לעשות טוב בעולם. ו, וגם אנשים שרוצים, שמתנגדים או שרואים בצורה אחרת לחלוטין את האינטרס הציבורי, גם הם רואים את זה, הם רואים את זה ממקום שהם באים לעשות טוב, אני חושבת. גם אלה שרוצים להקים תחנת כוח, סתם. כן. אז אני מניחה שהם חושבים שהם לא רוצים שמדינת ישראל תישאר בלי חשמל. זה שאנחנו חושבים שאפשר לייצר את החשמל הזה בצורה אחרת ויותר נקי ויותר וכולי, זה מייצר קשיים, זה מייצר יותר אתגרים וכולי, אבל בסוף אני חושבת שאנשים באופן כללי באים כדי לעשות טוב, וככה אני מסתכלת על האנשים, גם כאלה שבעצם לא רואים את האינטרס המשותף כמוני, כמו שאני חושבת אותו. אני חושבת שבאופן כללי, בטח אם את משרתת ציבור בתוך הממשלה, ובכלל, להתייאש ולהידכדך, זה לא אופציה. גם עכשיו, בתוך התקופה המאוד מאוד קשה הזאת, זה לא אופציה. כי אם אני אבוא ואגיד, אוקיי, טוב, אין מה לעשות, הם גדולים מאיתנו, ויש להם הרבה יותר כוח, ואוזנם הרבה יותר קרויה לתוך לא משנה איזה חדרים במשרד כזה או אחר שהם יותר חזקים, וכאילו, זה מרגיש לי שהכוח אצל מישהו אחר ולא אצלי, אני לא יכולה לחיות עם זה. אני חושבת בכלל שלציבור מתאגד, יש המון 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 כוח, וראיתי את זה כל כך הרבה זמן, ובכל כך הרבה דברים. ואני חושבת שגם המאבקים הסביבתיים, נכון, הם לא מסתיימים, וכנראה לא הסתיימו לעולם, הם לא המאבקים שהיו פה לפני 20 שנה אפילו. כשאני נכנסתי למשרד בשנת 2000, אחד הפרויקטים ששמו לנגד עיניי היה את הפיתוח בר קיימא. באותה תקופה הנושא של קיימות, אף אחד לא דיבר אותו. כן, זה בישראל, היה כן? אג'נדה 21 היה, אז כן, נכון. אג'נדה 21, 1992, זה לא זה, אבל כן. בשנת 2000, כשאני מגיעה למשרד, אומרים לי, תשמעי, אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה, מה נעשה עם זה, אף אחד לא מדבר את השפה. תראי איפה אנחנו נמצאים היום. היום תגידי קיימות, כל משרד יש לו, כמעט כל משרד ממשלתי, יש לו אגף יש איכות אפילו סביבה. פודקאסט על קיימות. זה כבר, כן, עכשיו בואו, התפקיד שלנו, אנשי הסביבה, זה לאתגר כל הזמן לרמה יותר גבוהה. לביצועים יותר טובים, יותר, נכון שעם השנים, בגלל בעצם העלייה של האוכלוסייה, כן? פוצצות האוכלוסין בעולם, הכל נהיה הרבה יותר מורכב. אבל הסוגיות היותר מורכבות. אבל היום, נניח, אין שאלה בזה שאת באה ואומרת, זה יוצר זיהום אוויר, ואומרים לך, מה זה זיהום אוויר? או זה יוצר בעיה ואין שטחים פתוחים, אחרי קורונה, כולם באים ואומרים, רגע, אנחנו רוצים שטחים פתוחים ליד הבית. זאת דברים שהיינו צריכים להילחם עליהם לפני 20 שנה, היום הם במיינסטרים. אנחנו מביאים עכשיו, אנחנו כאנשי סביבה, מעלים את הרף כל הזמן, כן? גם בגלל המורכבויות, גם בגלל שיש יותר אנשים, וגם בגלל שאנחנו חושבים שאפשר לעשות את זה טוב יותר. אז אין לנו מקום להתחיל להגיד, רגע, זה לא עובד ולא זה. בסדר, יש מלחמות, נילחם אותם. לנצח בחלק, לא לנצח בחלק, אבל
כאילו כל השיח הוא הרבה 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 יותר סביבתי ממה שהוא היה בעבר. נכון. אנחנו במקום אחר, וזה בדיוק הודות למלחמות האלה. כשאנחנו דיברנו על התחדשות עירונית, אז כן, אמרו לנו, מה התחדשות עירונית? זה ייקח המון המון זמן, וזה, ורק בנייה בשטחים פתוחים, בנייה בשטחים פתוחים. היום, כמעט כל הבנייה העירונית היא בהתחדשות עירונית. נכון. אז אם לא היינו אומרים את זה לפני 15 שנה, אני חושבת בטח לא היינו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים היום. זה מדהים, אני חושבת, באמת להבין שמהלכים שעשית לפני המון המון שנים ממש השפיעו על המציאות היומיומית, על החיים שלנו בארץ, על ההשפעה שלנו, על הסביבה. זה, אני חושבת, באמת אה, פריבילגיה, וכל הכבוד על הפעילות. זה ממש מעורר השראה בעיניי. תודה, אה, אבל זה אה, באמת צוות שלם שבמשרד להגנת כן, הסביבה. באמת עבדנו ביחד, אנשים ממש... אבל זה גם מה שהיה כיף, אני כל הזמן אמרתי, זה היה כיף לבוא לעבוד במשרד, כי כל בוקר את באה, ואת יודעת שאת באת לעשות טוב. איזה כן, כיף זה, איזה פריבילגיה זאת. את באה נכון, בבוקר, ואת יודעת הגעת למקום שאת באת לעשות טוב. כן, זה מדהים. וכשעזבת את המשרד לפני לא הרבה זמן, ידעת שאת רוצה להמשיך בתחום הסביבתי? כן, כן, ואני כן, שמחה לומר שאני שמחה שהתעקשתי על זה. כן, כי, כי כשיצאתי, היו לי כל מיני הצעות להצטרף לכל מיני דברים, לבוא לנהל, אמרו לי, תראי, את מנהלת, יש לך הרבה שנים ורקורד כזה של ניהול ורחב, ולמה את צריכה, איך אמרו לי, למה את מתעקשת על הדומיין שלך, כזה. זה יכול להיות, עשית סביבה, אבל את יכולה גם לנהל דברים אחרים, מי אמר שאת צריכה להישאר רק בסביבה? ואני אמרתי שאני הקדשתי את כל החיים שלי לנושא הסביבה, והגעתי למקום כזה שגם אני יכולה להרשות לעצמי להחליט מה אני רוצה לעשות, ואני רוצה להמשיך להקדיש את עצמי לסביבה ולאקלים, ואני לא רוצה לתת את היכולות שלי ואת הידע שלי, לא לחברה אחת שתעשה מזה יופי של כסף, גם לא אני, כאילו ויתרתי גם על זה על הדרך, והתעקשתי לאורך כל הדרך לעסוק בסוגיה הזאת, ואני שמחה גם על המקום שהגעתי אליו היום, ואני שמחה שהתעקשתי וזה לא פשוט, כי זה לא פשוט אחרי 23 שנים בממשלה, שאת כאילו יודעת, מכירה את כללי המשחק, מכירה את מאבק הכוחות, מכירה את הכל, ופתאום יוצאת החוצה, ואומרת, רגע, מה זה? מה אני עושה? איך עובדים בדבר הזה? איך עובדים בסקטור העסקי? איך עובדים דברים אחרים? וזה לא היה ברור, וגם אני חושבת שההצטרפות שלי ל-INSS גם כן פיתחה לי עוד עולם, כי לאורך השנים עברנו, לאנשי הסביבה, עברנו לדבר שפה מאוד כלכלית כדי לשכנע. זה עוד דבר שלמדנו אותו עם השנים, שאנחנו לא יכולים לבוא לדבר על הערכים שאנחנו מאמינים בהם וכולי וכולי. אנחנו מחבקי העצים, אלא אנחנו צריכים לדבר בשפה שבה משכנעים קבלת החלטות, ובדרך כלל היא שפה כלכלית. ומה שעשיתי בשנתיים האחרונות ב-INSS, התחלתי לדבר שפה ביטחונית. ואני חושבת שזה סופר חשוב במדינת ישראל, בטח של המלחמה הזאת, שאני יודעת כבר לדבר את זה ולשים את הרלוונטיות של נושא הסביבה והאקלים בתוך האינטרס הביטחוני הישראלי. אז פיתחתי לעצמי עוד יכולות, ואני ככה חזרתי עכשיו לתוך ה-JCT, ככה מתוך זה לבוא וגם לתמוך ולחזק את התנועה האזרחית, הסביבתית האזרחית בישראל, וגם לחשוב על פעילויות נוספות שאפשר לעשות, איך אנחנו יכולים בעצם לקחת את נושא האקלים והסביבה ולהשתמש בו כדי להגביר את החוסן, גם בצפון ובדרום שזקוקים עכשיו לכל ההתחדשות הזו, וגם בכלל, וגם בעולם, ולמרות הרגרסיה שקיימת בכל העולם בנושא האקלים, בוודאי עם העלייה של טראמפ, אבל גם באירופה אנחנו רואים את הרגרסיה הזאת, אני חושבת שגם פה יש לנו איך לעבוד, ויש לנו איך להיות רלוונטיים, ואני מאוד מקווה שאני אצליח גם פה להביא את זה. אז עכשיו בעצם את מוצאת את עצמך בצד של הארגוני חברה אזרחית, מנסה לעבוד, אני מניחה, גם מול הממשלה, והיתרון של הידע שלך והניסיון והקשרים שיש לך בממשלה, אני מניחה שיכול מאוד לעזור לארגוני החברה האזרחית שאת עובדת איתם, אז נראה לי שיש פה פוטנציאל גדול. כן.
אה, אני אמורה יותר לתמוך בארגונים גם כן, כן. מבחינת כסף, כן? אבל גם בהחלט, גם לאורך הדרך, זאת אומרת, ברגע שפרשתי, עזרתי כמובן בהתנדבות לארגונים לעשות כל מיני דברים, גם מול הממשלה. כן, כן, זה לפחות לעבור צד נכס שאני קצת. מביאה איתי, שאנחנו יכולים, שאני יודעת איך הממשלה עובדת, אני כן. מכירה את אנשי המקצוע בכל משרדי הממשלה, ובוודאי במקומות גם יותר חשובים. ואני גם יודעת לדבר את השפה שלהם, וגם אני מאוד מקווה שנשכנע אותם ללכת בכיוונים יותר נכונים, מבחינתנו, מבחינה סביבתית יותר נכונים, כן. נשארו לנו ממש כמה דקות, אז אני רוצה להעלות נושא שהוא לא בדיוק קיימות, אבל הוא כן נוגע דווקא ב-SDGs, וזה הנושא של נשים במשרות בכירות בממשלה. כשאת היית, אומנם היו לנו 3 שרות לפחות בזמן שאנחנו היינו שתינו במשרד, אבל וכשאת היית מנכ"לית גם היה, אם אני לא טועה, רוב של מנכ"ליות במשרדים, וזה היה שיפור נורא גדול ושמחה מאוד גדולה בכל הארגונים של קידום נשים, אבל אחרי התקופה שבה את היית מנכ"לית, זה צנח בצורה דרסטית. והייתי שמחה לשמוע גם מה את חושבת על זה, וגם אם את חושבת שאפשר לעשות משהו כדי לשפר את המצב הזה. כן, קודם כל זה מאוד עצוב מה שקרה לנו בישראל. לא יודעת כמה זה מגמה עולמית, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד עצוב שבעצם נשים לא נמצאות במקומות הכי חשובים של קבלת ההחלטות, לא מסביב לממשלה כמעט בכלל, לא מנכ"לי משרדי ממשלה, וגם במקומות אחרים, תראי גם בעולם הבנקים, שזה לא ממשלתי בכלל, תראי מה קרה מזה שהיו מנכ"ליות כמעט בכל הבנקים, לאט לאט כולם התחלפו וכולם התחלפו בגברים. ואני חושבת, ולי יש 2 בנות, ואני חשבתי שכשכבר הם יגדלו, אז די, כבר לא יצטרכו להיאבק על המקום שלהם ולהגיד כל מיני, ולאורך שנים גם לא כל כך חשבתי שצריך מכסות וכאלה דברים, לא כל כך האמנתי בזה, אמרתי, אם את טובה, תתקדמי. כן, אני צריכה לומר שגם לאורך השנים, גם הניסיון שלי, אה, נשים באמת לא, לא שמות את עצמן מספיק קדימה. עכשיו, זה עניין, אני חושבת שזה כמובן עניין תרבותי, ש... ואני חושבת גם שהאחריות, אני ראיתי את זה, אני ראיתי שנשים, הרבה פעמים גם היום, אני צריכה להגיד לנשים, הן מגיעות עם יושבות מאחורה. אומרת, רגע, למה את לא יושבת מסביב לשולחן? לא, הגעתי עכשיו, אני לא מפריעה, לא רוצה להפריע, לא רוצה להגיד אם גבר היה נכנס לחדר מה הוא היה עושה. זאת אומרת, זה לא. זה צד אחד, שכאילו נשים צריכות לקחת יותר מקום מסביב לשולחן ופשוט ליזום ולהיות שם. תחשבי כמה נשים בכלל מגישות מועמדות כשהן לא בטוחות שהן 100% מעל מה שביקשו במשרה. גם זה קורה לנו, לצערי. אבל אני חושבת שהיום האחריות היא שלנו, של כל החברה כחברה, כן לדאוג ולהודיע שיש משרות שאנחנו מחפשים בשבילם נשים, וצריך לעשות את זה בצורה הרבה הרבה יותר מודעת. והרבה פעמים אפילו תנאי הסף שכותבים אותם הם תנאים כאלה שכמעט רק גברים יעמדו בהם, בגלל שהם ניהלו 500 אנשים, בגלל כל מיני דברים כאלה. צריך לשים לב לזה, צריך לשים לב איך אנחנו מנסחים את הדברים, את המכרזים, וגם לתת עכשיו ממש בצורה יזומה להגיד, אני רוצה לחפש נשים, אני רוצה עכשיו לחפש, אני לא יודעת יושב ראש, אני רוצה לחפש אישה שתבוא, שתתמודד, לעשות את זה בצורה יותר יזומה, כי אחת, נשים לא מספיק עושות את זה, 2, נוח לא לראות את זה. ומה שקרה בממשלה שלנו זה שהרבה שרים ושרות החליטו שהם רוצים נשים, ובצורה יזומה הם חיפשו אותן. כן. זה לא סתם שזה קרה, הם חיפשו, ויש נשים מצוינות שיכולות למלא תפקידים בכירים, וזה באמת חבל שאנחנו לא מנצלים חצי משוק העבודה שיכול למלא משרות בכירות, לקבל את האדם הטוב ביותר לתפקיד, בלי להתחשב בזה אם הוא גבר או אישה, ולצערנו זה לא קורה. טוב, נשארו לפחות לנו אפשר 20 לברך את שניות. אוניברסיטת תל אביב. רגע, נוגה. עוד לפחות לא, אפשר עוד לא. לברך את אוניברסיטת תל אביב, שהם בדרך, כן? למנות אותך לרקטור. גם זה דבר שהוא באמת יפה, וכל הכבוד, והאוניברסיטאות בוודאי צריכות להוביל בזה.
ואני רק רוצה, תודה, זה לא דורש אישור סנאט, אבל זה בקרוב, אני רק רוצה להגיד תודה לסטורי 555 על ההזדמנות לשיחה הנהדרת איתך, ושיהיה לנו בהצלחה לקדם את העולם למקום טוב יותר. תודה רבה. תודה.